הטילים של חמאס הגיעו לראשונה לאשקלון. קסאם משופר נחת בצהריים באזור התעשייה של העיר, לא הרחק בתחנת הכוח וממתקני דלק. כך נראית המטרה מרצועת עזה. המשטרה הפלסטינית ירתה אל משגרי הרקטות, אבל הם נמלטו. רקטה משופרת קסאם 2 שוגרה מן הרצועה צפונה לעבר אזור התעשייה של אשקלון, ולראשונה נחתה אחרי כ-9 קילומטרים, לא הרחק מן המטרות הנכספות של הטרוריסטים. הטיל הראשון שנחת באשקלון ב-2003 היכה בהלם את ממשלת ישראל. קסאמים כבר טפטפו על סדרות 3 שנים, אבל עיתונאים ופוליטיקאים החזיקו באותו ערב בקונצנזוס נדיר. עד כאן, ככה זה לא יוכל להמשיך. אשקלון לא תהפוך לקו חזית. אני רוצה שתדעו את זה. לא אשקלון ולא מקומות אחרים. בנושא הזה של ביטחון ישראל וביטחון אזרחיה, לא יהיה שום ויתור, לא עכשיו ולא בעתיד. אם גם בעוד מספר חודשים ימשיכו הפלסטינים לא לבצע את חלקם במפת הדרכים, אז תיזום ישראל מהלך ביטחוני חד צדדי של התנתקות מהפלסטינים. אסון הנגמש הבוקר משנה את הכללים ברצועת עזה. 2-1. אני מחפש כלי שלי, אני לא מוצא אותו. אתה רואה את זה בואי שם? רק אחרי כמה דקות כשאנחנו רואים את חלקי המנוע פזורים בכל עבר, מתברר לנו כי לקוח חסר נגמש ו6 חיילים.